המילה שאולי מסכמת את כל האבלות היא המילה איכה. איך? איכה ישבה בדד, העיר רבתיה. אבל יש עוד פירוש למילה איכה, זה צמד של מילים אי-כה. איפה הכה? מה זה כה? כשמסתכלים בנביא, רואים נבואה, זה מתחיל עם המילים כה אמר השם. זה מסמל את החיבור שלנו עם המשמעות שלנו פה בחיים. וגם המקום הזה, הר הבית, הפעם הראשונה שהוא מופיע בתורה, אברהם אבינו הולך עם בנו לעקדת יצחק, הוא אומר לנערים, אתם תשבו פה עם החמור, ואני והנער נלכה עד כה, ונשתחווה ונשובה עליכם. גם האנשים ששימשו בבית המקדש נקראים כהנים, הכהן. וגם כשבית המקדש נחנך מחדש, הוא נקרא חנוכה. המילה כה מסמלת את החיבור שלנו עם מהי המטרה שלנו פה בחיים. מה המשמעות? למה אנחנו כאן? שיהיה לנו את הבהירות, זה מסמל את האבלות שלנו. איפה הכה? איפה הבהירות הזאת? על זה אנחנו מתאבלים. אבל אנחנו יודעים שכל המתאבל על ירושלים זוכה ורואה בנחמתה. כי אם אנחנו יודעים קצת ממה שחסר לנו, אז אנחנו כבר יודעים שאנחנו מתחילים לראות את הנחמה, ונזכה במהרה לראות את הנחמה השלמה במהרה בימינו. אמן.